לא פה, what the fuck? טוב, אני לא רואה, כאילו... לא! את צולמת את זה? אני לא רואה, אין לי פלאש. תעזור לי דד! תעזור לי דד! אני לא רואים, לא שווה, לך לאור, לך לאור. כן, עוד קצת, עוד קצת. What the fuck? אל תעשה את זה! לא לעד, לא נשארתי, אני נשארתי לך. לא נשארתי, אני נופל עליך. אני יודע כי. אני יודע כי. יש! אני יודע כי. אני בווידאו. לא, אני יודע כי. זה וידאו, מן הסתם זה וידאו. אני יודע כי. זה וידאו! וידאו? כן. זיין אותי. קח אותו למשרד. אוקיי.